עמדה הגיונית? אני חושבת שכן, כי אני, כבן אדם שכל יום לוחמת הסברתית באנגלית וגם בספרדית בכל העולם, מה עונים לי, מה אומרים לי המראיינים? אבל אהוד אולמרט אמר, אבל אהוד ברק אמר, זה מה שהם משתמשים נגדנו. אולמרט, ברק, יעלון. את האמירות שלהם משתמשים נגדנו, נגד המדינה, לא נגד הממשלה, לא נגד נתניהו. שאת חושבת שהאמירות הללו, גם פה בתוך האולפנים בישראל, הן גם מחלישות אותנו? ברור. אם זה מצד הימין הקיצון פה, ומצד השמאל הקיצון פה. מה, יאיר גולן ואת ההתבטאויות אנטישמיים לא הגיע לכל העולם? ובן גביר, כל הטענות של ה-ICJ, של המשפט הבינלאומי, כל הטענות נגדנו באים מהשטויות שאומר בן גביר. זה מה שקורה לנו פה. אין משמעת פה. ומה שקורה, וזה מאוד עצוב לי כמישהי שעלתה לארץ, שאני רואה שאנשים פה לא מבינים כמה נזק הם יכולים לעשות עם ההתכתבויות מקומיות פה. כי כל אחד מחפש את הכותרת שלו. אבל לא רואים שגם יש נזק והשלכות בכל העולם שמאוד מזיקות לנו.